I will be reading Megillat Esther, the first chapter, Nosach Ashkenaz. The truck will be on the screen. Vayehi bimei Achashverosh, hu Achashverosh, hamolech mehodu bad kush, sheva, vesrimu mea medina, bayamim hahem, keshevet hamelech Achashverosh, על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה, בשנת שלוש למלכו, עשה משתה, וכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומודי, הפרטמים ושרי המדינות, לפניו, והרותו, את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים, שמונים ומעט יום, ובמלאות הימים האלה. והמלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למי גדול ועד קטן משתה שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך חור כרפס ודחלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן על גלילי כסף ועמודי שש מיתות זהב וכסף על רצפת בת ושש ודר וסוחרת להשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ואין מלכות רב כיד המלך להשתיח הדת אינו נס כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם ושתי המלכה, סתם משתי נשים, בית המלכות אשר המלך אחשוורוש ביום השביעי, כתוב לב המלך ביין אמר למומן, ביזת החרבונה, בכתב הבגתה זיתר וחרקס, שבעת עשר ריסים המשרתים, את בני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה, לפני המלך בחדר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד בחמתו ברבו ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין והקרוב אליו קר שנשית הרדמת התרשיש, מרס מרסנה ממוכן, שבעת שרי פרס ומדי. רואי פני המלך, היושבים ראשונה במלכות, כדעת מה לעשות במלכה, והשתייה לאשר לא עשתה. את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים, ויאמר ממוכן. לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו, אבטה ושתי היא המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר, בכל מדינות המלך אחשוורוש, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים, להבזות בעליהן ביניהן באומרם. המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי היא המלכה, לפניו לא באה, והיום הזה תאמר נעשרות פרס ומדי, אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי, ביזיון והקצף, אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו ויקטף בדתי פרס ומדי, ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי. לפני המלך אחשוורוש ומלכותה, היתן המלך לראותה הטובה ממנה, ונשמה פתרי גם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא וכל הנשים, יתנו יקר לבעליהן, למי גדול ועד קטן, ויתם הדבר בעיני המלך והשרים. ויעד המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עבם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו, ומדבר כלשון עמו.